שלום וברכה חברים, אנחנו נמצאים פה באתר של גבעת הרועה. יש לנו פה בעצם 2 יחידות דיור שלקחנו על עצמנו בעצם להביא אותם לשיפוץ, מסירת מפתח עד גמר. אנחנו נמצאים פה בסוף השבוע, סידרנו פה פאנלים עם קלציום מעליהם, יש לנו פה לתקן את כל הרובע שהקבלן הקודם עשה. סיימנו להתקין פה את המטבח, כולל חיפוי של בריקים מעל עם רובע. סיימנו חדרי רחצה, כולל רובע, חיתוכי גרום, גם בפאנלים, יש פה ראש גשם, התקנת אמבטיה, סיום של עבודות קרמיקה. באזור הזה של בעצם מכונת כביסה, מייבש, נעשה החלקה וצבע אנטי-בקטריאלי שמתאים לחדרי רחצה. נתקין פה דלתות פנים ודלתות חוץ של רב בריח. ביחידת דיור השנייה גם יש לנו חדר רחצה שסיימנו. סידרנו פה את התשתיות של מי דולחים, חם וקר לכל הנקודות שצריך, אסלה סמויה. לכאן כבר הגיעה התקנת ארונית, תראו איזה יופי זה משתלב עם הבחירה של הריח שהלקוח פה בחר. גם פה יש לנו בעצם אינטרפוץ, אמבטיה ושילוב של דמוי פרקט עם הדוגמה הזאת שמשתלבת יחד עם זאת. בדרך כלל זה פחות עובד בחדרי רחצה לשלב 3 דוגמאות של עריכים, אבל יצא פה משהו מאוד יפה, מאוד מעניין. קרדיט ללקוחות הקיימים. פה בעצם יש לנו 2 חדרים שנסיים לצבוע. גם פה נתקין דלת רב בריח, דלתות פנים, נסיים את הגרם מדרגות הזה, נתעד את הכל כמובן עד גמר, נעלה את זה באתר. בעוד עבודות מעולם הבנייה והשיפוצים אנחנו תמיד מעלים, מוזמנים להמשיך ולעקוב אחרינו ברשתות. תודה רבה, נשמח לתת מענה ושירות.